ביקורת מטעם המליאה, היה שם בועז כהן, היה יורם שמעון, היה חיים אילוז איילון, אני גם השתתפתי בדיון, אריה שמם, כולם ביחד פעלנו בצורה משותפת. כל אחד דאג שחברי הכנסת של הסיעה בכנסת יבוא לדיון וישתתף, וזה מה שהיה בוועדת ביקורת המדינה. עכשיו תראו, היה פה ב5.9.11 היה דיון בבג"ץ בעתירה שהגישה מועצת מבשרת הגישה בג"ץ. הבג"ץ היה 534. תפסיק להפריע לו, רבאק, אתה ראש המועצה, אתה יושב ראש הישיבה. אני אגיד לך איזה, אתה לא היית שם. הדיון בבג"ץ היה בעתירה שהגישה המועצה, ויש לי פה גם את ההחלטה של בג"ץ. רגע, אבל מה הוא מציע? תראו מה בג"ץ אמר. בג"ץ אמר, הוועדה לתשתיות לאומיות פסק דין, בדיון שנערך בפנינו ביום ה5.9.11 הצענו את ההצעה הבאה שנתקבלה על דעת מרבית העותרים, וכוונתנו לאלה שהיו מיוצגים על ידי עורכי הדין. א', הוועדה לתשתיות לאומיות, להלן הוועדה, שזה הוות"ל, תערוך דיון נוסף, וזאת אך ורק בנושא של הירידה מן הכביש לכיוון ירושלים במוצ"ש. אנחנו נגיע לזה. למה היה דיון רק בנושא הזה ולא בנושא התחבורה הציבורית? כי התחבורה הציבורית הייתה בהוראות התוכנית, לא היה צריך לדבר על נושא התחבורה הציבורית. בדיון שערך בפני הוועדה ייבחנו הצעות של הירשברג ודקר בצד החלופה שנבחרה. זו הייתה ההוראה של פסק הדין. לאחר מכן, אתה לא מסוגל לתת לו לדבר. רגע, אבל למה לא דנו בזה בג"ץ? היה דיון חוזר. אתה אל תפריע. היה דיון חוזר. דרך אגב, בבג"ץ הזה היה איזה עותר אחד שלא הסכים להחלטה הזאת, ובסוף בית המשפט פסק פסק דין, והוא אמר שבגלל שההחלטה הזאת חזרה לוועדת התכנון, אני כרגע לא נוגע בדברים, אני רוצה לחכות לאישור הסופי של התוכנית, ככה בג"ץ אומר. בג"ץ אומר, אני לא מתערב בהליכי תכנון, כל עוד הליכי התכנון נמצאים בצמתים ובחדרי התכנון. לאחר, יורם, איפה ההבטחה? תביאו. תקשיב, ואנחנו לא הצלחנו להביא כלום על זה רגע, אנחנו רוצים לשמוע, לא, עכשיו רבותיי, תראו. לפני שנתיים רבותיי, הוועדה התכנסה דיון חוזר ב-16.1.12. דנו בה כמה דברים, חלופת דקר ועל לוח הזמנים הצפוי ולגבי שלביות הביצוע. ההחלטה בסוף מה שהתקבלה, היא בחנה, אני אגיד לך מה היא עשתה, היא אמרה, אנחנו ניקח בחשבון, יש שתי התוכניות, ניקח את חלופת דקר, להגיד זה עכשיו סטטוטוריקה חדשה, צריך תכנון, ראש המועצה אמר אחרי 3 שנים שזה ייקח 3 שנים, כמה זמן זה ייקח? המון זמן. היא אמרה, אבל בואו ניקח, יש לנו פה את התל 2, את כביש 16, אם אנחנו שמים מה אנחנו רוצים לטובת תושבי מבשרת ציון, את כביש 16 או את דקר, בואו נשקול את הדברים, ואז היא אומרת, לוח הזמנים הצפוי לקבל החלטה על ידי הוועדה לגבי כביש מספר 16, המסדיר את התנועה המקומית בעמק מוצא, הוא ברבעון השני-שלישי של שנת 2012. לעומת זאת, לוח הזמנים הצפוי לקבלת החלטה סופית בתוכנית חדשה שתוגש לחלופת דקר, הוא כ2-3 מאוחר יותר. עוד היא אומרת, לוח זמנים לביצוע הפתרון, תראו את ההבדלים. לוח הזמנים לתחילת הכנת מסמכי תכנון מפורט לביצוע של כביש 16 הוא שנת 2013, וזאת טרם גמר השלב הסטטוטורי של התוכנית. זאת אומרת שהשיקול שגם הוועדה